והסיפור שאני הולך לספר לכם לאורך הערב הזה בין השירים, הוא בעצם סיפורה של מדינת ישראל, מנקודת מבטי האישית, הכל דברים שאני זוכר אישית. יש לי פשוט הרגשה שהדור הצעיר, לפחות אני רואה אצל הנכדים הגדולים שלי, הם לא הולכים לקרוא את ההיסטוריה של מדינת ישראל, עד שמישהו יצמצם את זה לגודל של אס-אמס. ואני החלטתי לפתוח במלאכה, וצמצמתי את כל ההיסטוריה של מדינת ישראל, לקטע שקראתי לו 60 שניות על 71 שנים. 1947 דיונים באום, משה שרת מרביץ נאום, שותים קפה בהפסקה, רוסיה תומכת בחלוקה. 48 השעה הגיעה, בן גוריון מכריז, הקהל מריע, אוטובוס בוער, יריות בחוץ, ואנחנו מתחילים לרוץ. 49, הכל סגור, גמרנו את מלחמת השחרור, קולטים גלים של עלייה, פחון, ביטה ופטיליה, לא נשכח את אלטלנה, דוב יוסף מכריז על צנע, ברמת רחל פיצוץ, ואנחנו ממשיכים לרוץ. לא הספקנו עוד לנשום, הוי הסלע האדום, נפט זורם בחוליקת, בראבו למאה ואחת, הופ, ייבשנו את החולה, יש סוכר בעיר אפולה, שילומים מיליארד מרק, ביפו קם הלונה פארק. 55-56, פעולות תגמול, מבצע קדש, בלחיש תעשייה, סטלמח, עזר עשייה, טיל שביט, אף לרקיה, אייכמן בא מארגנטינה, וליבי ירון ירונה, יש סודות, בעיר דימונה. שנות ה-60 תתנו אמון, זה לא משבר, זה רק מיתון. בקונסוליות יש כבר תור, האחרון מכבה את האור. ופתאום מלחמת ששת, כל הארץ מתאוששת, לכותל כבר עושים שיפוץ, ואנחנו ממשיכים לרוץ. יום כיפור חלף עבר, לא למדנו שום דבר. מהפך של הימין, מי את החיים יבין? ופתאום בחיית השם, סדאת מבקר ביד ושם, יש אור בקצה המנהרה, גם הוא יחלוף ובמהרה, הוי ארצנו, ארצנו, לבנון אחר כותלנו. 87 אינטיפאדה, אוטוסטרדה אלא נאדה, באוסלו דף חדש נפתח, ראש הממשלה נרצח. ערפאת שב לרמאללה, במקומו על החיזבאללה, החמאס כובש את עזה, שוב אתה ראשון יקזה. כך חולפים להם ימינו, בין אויבי לבין אויבינו, בין פלאפל לבין סושי, בין הג'יפ למיציבושי, הוי ארצי אל תקנאי בי, אולמרט או ברק או ביבי, החיים פה יא חביבי, הישרדות על עיקרי בי.